הוא? לוי. בן כמה אתה? 11. לוי בן 11. מה? איך קוראים לו? בת כמה? אני חושבת. תעשו הרבה כפיים ללוי באגם! אוקיי, לוי באגם. אתם יודעים לרקוד את הריקוד בצ'ק אחד, אנחנו נעזור לך אם אתה לא יודע. מה שכחה? אתה פה עם יאלי, הוא יעזור לך ללמוד. בואו נעשה פעם אחת אני אשאר לכם, אני רוקד ביחד איתכם, מוכנים? שלוש, ארבע, ו... יש לי קרש חדש שאני אשאר לך, כבר פנימה הוא אמר לך, נכתבו לי, תודה שלך יאלי סמאלי מאוד. הוא מפתיד כבר מסתובבת, אין אותה לגמרי מוזבת, מתחת לשעות מתקרבת. טוב, אתם מוכנים לתחרות? הקם את מוכנה? לוי, אתה מוכן? לוי, בוא תהיה שם כאן די ראשון. שים לו מוזיקה, די-ג'יי. יאללה, לך על זה, לוי. תן בראש. יאללה, לוי! Oh,
Yeah!
בואו איזה פרק שאתם אומרים את זה? מרגש! קיצר זה עזר לפני שבוע
פופסטר ריאליטי ביוטיוב. מי שרוצה בזמן הולך לשמוע. תודה רבה לכם. חבר'ה, מה אנחנו עוד אוהבים חוץ משוקו חם? אני שומע פרטים בפאץ, מה עוד? איזה חזק, אני לא שומע. שווארמה, אוקיי, מה עוד? אותי, גם אני אוהב. קיצר, מה שאני אוהב, לא יודע אם גם אתם, אני אוהב קיץ. ועכשיו אנחנו בקיץ. ובזכות זה שאנחנו בקיץ, אני פה איתכם עכשיו. אז חבר'ה, בא לכם קיץ? בוא נעשה את הקיץ. תשאירו איתי. מישהו צעק יאללה נו. שעוד מחר נכון יש דפיקות כאן
ליאיר, ולדיג'י המושלם שלנו. היה לי הכי כיף שיש בעולם, אוהב אתכם חבר'ה.